היי לכולם, זו אני הילי זווארו. היום אני רוצה לדבר איתכם על פעילות שנקראת סרטון קופסה מסתורית. אני תכף ארחיב על זה. זה מאוד מתאים אם אתם אוהבים לתת לתלמידים להכין כל מיני סרטונים. זה מאוד מתאים ללמידה מרחוק. תלמידים יכולים להכין קופסה בבית, להכין עליה סרטון. אני מיד אראה כמה דוגמאות, וכמובן זה יכול להיות בכל תחום דעת. לדוגמה, סרטון כזה שאפשר למצוא ביוטיוב, מין קופסה מסתורית, פותחים אותה ורואים מה יש בפנים, וכמובן מתארים כל שלב ושלב, מספרים מה יש בפנים, מתארים את זה, כמובן כל פעם זה באיזשהו קונטקסט אחר. זה יכול להיות סרטון בסגנון הזה, פותחים איזושהי מעטפה, יש בה מספר חפצים ובאמת מדברים על החפצים תוך כדי והם מתקשרים לאיזשהו נושא מסוים. זה יכול להיות סגנון כזה של לפי כמות של דולרים, זאת אומרת לפי המחיר. פתיחה של קופסה, הרבה פעמים מדובר במכשירים טכנולוגיים. יש הרבה דברים של משחקים, מה הייתם בוחרים, קופסה ב$5 או ב$10,000. פותחים, מסתכלים מה יש בפנים, זה יותר בעניין של משחקי מחשב. יש אתרים שפשוט מוכרים מיסטרי בוקס, כמו eBay או wish, ואנשים באמת לא יודעים מה הם הולכים לקבל. סרטונים שרצים ביוטיוב, לפעמים זה נראה ככה, ובאמת אנשים, אפילו ילדים מקליטים את עצמם, פותחים את הקופסאות של התיבות המסתוריות. הם מצלמים את עצמם פותחים ורואים מה יש בפנים, מתארים מה שיש בפנים, ואפשר לקחת את זה לכל מיני מקומות. אז פעילות ראשונה שהייתי רוצה לדבר עליה זה פעילות לשיעור היסטוריה. חפצים בקופסה ששייכים למישהו, ושאר התלמידים צריכים לנחש של מי החפצים. אז תלמידים בעצם יכולים להתחיל סרטון שבו יש קופסה, ומתוך הקופסה הם מוציאים מספר חפצים, ובעצם חדים חידה של מי החפצים האלה, של איזה דמות היסטורית. אז הנה דוגמה, למשל, נאמר שמתוך הקופסה יש יומן, מצנח וגפרורים, והתלמידים בעצם שואלים את השאלה. בסופו של דבר התשובה היא חנה סנש. גפרורים זה לפי שיר שהיא כתבה, מצנח היא הייתה צנחנית, ויומן שהיא כתבה כמעט עד ממש מותה. אז פעילות שאתם יכולים לבצע, למעשה אפשר לבצע את זה גם בהיסטוריה, גם בספרות, גם בשיעורי שפה, בעקבות סיפור שכתבנו, מי היא הדמות, למי שייך את הקופסה הזאת, ותלמידים צריכים לנחש. ורעיון לשיעור גיאוגרפיה, להכניס לקופסה דברים שקשורים למקום מסוים. למשל, אני נוסע לב ולוקח איתי, או לוקחת איתי. אז למשל, מעיל שרשרת כזו של הוואי ומשקפת סנורקל. בעצם התלמידים מסתכלים על סרטון שבו יש תלמיד שמוציא את זה מהקופסה, וצריכים לנחש שבעצם הוא נוסע להוואי, כי לפעמים קר שם ועדיין עושים שם הרבה צלילה. רעיון אחרון הוא לקחת את זה לכיוון של מאכלים ותזונה, להוציא דברים מהקופסה, להגיד קיבלתי משלוח מהסופר, קיבלתי פטריות, קיבלתי פסטה, קיבלתי רוטב עגבניות, בצל, גם בכדומה, ולשאול איזה מאכלים אני יכולה להכין עם המצרכים. ואז תלמידים כמובן יכולים לענות בעזרת סרטונים משלהם או תשובות כתובות, וזה יכול להיות אחלה סרטון שתלמידים מכינים, חושבים, מתכננים. הכלי שאפשר להעלות אליו את הסרטונים נקרא FlipGrid. אתם יכולים למצוא מדריך מאוד מאוד בקלות ל-FlipGrid ביוטיוב או בערוץ שלי. דברים שאפשר לעשות, בעצם כל תלמיד מעלה איזשהו סרטון ואנשים מגיבים לו עם סרטון תגובה, אז אתם יכולים לראות
שכל סרטון, כל תמונה כזו היא בעצם איזשהו סרטון. ותלמידים יכולים פשוט ללחוץ על תגובה ולענות. ולענות פלטפורמה שיתופית להמון המון תגובות במקום אחד, לא צריך להתפזר לכל מיני קבצים ווואטסאפים וגוגל דרייב, אלא הכל נמצא במקום אחד, פשוט לוחצים, רואים את החידה, רואים את סרטון הקופסה של התלמיד, ומיד אפשר ללחוץ תגובה ולהגיב לו. יש אפשרות גם בכתב וגם כסרטון, הכל תלוי בהגדרות שהמורה שמה. אז אני מקווה שאהבתם את הרעיונות, ותוכלו לתת את המשימה הזאת גם בלמידה מרחוק, גם בהמשך כשיעורי בית, כפרויקט. אפשר לעבוד הרבה על ניסוח דברים בעל פה, הצגה בפני קהל, וכמובן חשיבה ותכנון והעמקה בחומר הנלמד, בכל חומר שתעשו את זה. אז שיהיה המון המון בהצלחה, להתראות.